להיות מומחית קלינית היא בעלת סמכויות נרחבות, המאפשרות לה לקבל החלטות רפואיות ולבצע פעולות קליניות בתחום המומחיות שלה. מדובר בהכשרה העליונה בסיעוד, כוללת דרישות סף גבוהות של קורס על בסיסי בתחום המומחיות שלה, תואר שני בסיעוד והכשרה של שנה, שלב א' ושלב ב'. כאחות מומחית אני יותר מעורבת במצב הקליני של הפג. כל הקטע של החייאה, איך שומרים על חום גוף, איך שומרים על מדדים קליניים, שזה יכולים להכתיב חיים שלמים עבור הקטנטנים. כשדלל סיימה ונכנסה לפגיה, הרגשנו הקלה שיש לנו על מי לסמוך, גם בטיפול בפגים, גם בלמידה של צוות חדש סיעודי ורפואי. גם הקשר עם ההורים, כאילו הרבה מאוד מטלות. אצלנו במחלקה זה עובד פשוט פנטסטי. בגלל שיש לה גם את הצד הרפואי, גם את הצד הסיעודי, היא מרכזת העניינים, היא יודעת בכל רגע נתון מה קורה, היא נהפכה להיות הלב של המחלקה. אני הניצן הראשון של המומחיות בארץ, והניצן הראשון של המומחיות בכירורגיה בבית חולים, בבית חולים העמק. אז זה כבר אתגר וזה כבר כבוד. את רוב המטופלים שמגיעים לבית החולים סובלים מכאב, במידה זו או אחרת. מצד שני, ההיצע של מטפלים בכאב בארץ ובעולם כולו הוא יחסית מועט. והיום כשאני בעצם מביאה עוד שירות, אני בעצם יכולה לגשר על הפער הזה, לתת שירות שהוא יותר מהיר, יותר זמין, יותר נגיש למטופל. ברגע שאתה הופך למומחה בתחום הזה, שהוא פחות מוכר לרופאים, אז אתה נותן מענה יותר איכותי למטופל. זה נותן סיפוק, נותן עצמאות, נותן הרבה סמכויות וקבלת החלטות, שזה משהו שהוא אדיר. כמה שיותר אחיות מומחיות ואחים מומחים בפגיה, זה פשוט רק רווח. השנה כבר לומדת אחות מצוינת נוספת. אני מאוד שמח על המהלך הזה שעשינו, אוקיי? והלוואי שהיו עוד כאלה, והלוואי שגם היו אחיות מומחיות שהיו עובדות איתנו בחדר ניתוח. מחקרים רבים שנעשו בארץ ובעולם הוכיחו שיפור משמעותי במדדים של איכות הטיפול וייעול השירות במקומות שהעסיקו אחות מומחית. בארץ הכללית מובילה במספר האחיות הקליניות העובדות כמומחיות בהשוואה ליתר ארגוני הבריאות בישראל. האחיות המומחיות פורצות דרך לסיעוד של המחר ואני מאוד מאוד גאה בהן.